באמת נהננו ורקדנו ושמחנו והכרנו חברים חדשים, ובאמת שהיה מושלם. וואו, אחד הדברים. חיכינו ממש לבוקר, לזריחה, כאילו. זה ההיי של האירוע. חיים באימא, ואנחנו בדרום. איזה מסיבה. באימא שלי השוטרים כנפים. וואו. היה כאן קרנבל. צריך לקפל את האוהל. יובל, מה את אומרת? יובל! So Mazal, we're sitting here at the site of the Nova Music Festival. It's mid-January. The war's been going on for more than 100 days. But on October 7th, October 6th, really, you found yourself here, and it was an extremely different landscape that day. Tell me about what the atmosphere was like when you got here that night. החברה שלי כבר הייתה פה, היא הגיעה ב-11. אני באתי ב-12 בלילה. היה הכל מהכל, לא יודעת, זה היה באמת אירוע גדול. אירוע ברמה כזאת שאמרנו, זה האירוע הכי גדול שהיה בארץ, וזה הולך להיות, יעני, וואו, אחד הדברים. חברים שלי שמעו שאני כאן בארץ, והם היו חלק מההפקה השנה של הנובה, אושר ומיכאל וקנין, זכרונם לברכה. Yeah. When did you realize something was wrong? בבוקר, בשש בבוקר, כמעט לפני שהתחיל כל הבלגן, היינו ברחבה והחלטנו ללכת לאוהל, ואמרנו, נשתה איזה כוסית, משהו, כי זה בדיוק הזריחה שכולם מחכים לה. ובשש וחצי התחילו הירוטים, התחילו הפצצות. עצרו את המוזיקה, אמרו לכולם ידיים על הראש, לשכב על הרצפה. מה זה לצאת לשם? מה קרה? אחותי, אנחנו במסיבה ויש הירוטים. יציאת חירום? אבל למה? מה קרה? אבל אני גרועה. ובסדר, בהתחלה לא התרגשתי, כי אני גרה בנתיבות, וזה בסדר. You thought it was some rockets. כן, יש רקטות, יעני, רגיל. ואחרי בערך שתי דקות הגיעו אלינו מאבטחים מהמסיבה, והתחילו לצעוק לכולם לצאת משטח המסיבה. בנות בוכות, ואני הולכת אליהן, ואני אומרת להן, כאילו, הכל טוב, יהיה בסדר, בסדר, אז קצת טילים, נגמרה המסיבה, הבאסה. אבל נלך הביתה. עדיין לא ידענו על מחבלים, זה היה רק רקטות, אבל זה היה טירוף של זה, ממש היה ארטילריה. ואז, לא יודעת, משהו בהרגשה, כי זה היה משהו לא נורמלי. גם אני שגרה בנתיבות, זה הרגיש לי
משהו לא תקין, יותר מדי רקטות, יותר מדי הפצצות. You knew it was too many rockets, even though you live in Netivot. This was so הבנתי many... הבנתי שזה היה יותר מדי, לא right. רגיל, לא רגיל. אל תזלו לשם מקום. אבל למה הם עושים לנו את זה? למה? בשעה 8 בבוקר כבר התחלנו לשמוע ירי, ממש חזק. והחבר שהייתי איתו היה בקרבי, הוא היה בצבא, והוא אמר שזה לא ירי של צה"ל, שזה ירי של אוטומט, וכנראה שיש מחבלים. ברגע הזה החלטנו שאנחנו נכנסים לרכב ומתחילים לנסוע. Okay, so did you throw your stuff together and you were like, let's get out of here? אני ושתי חברים שלי אמרנו, יאללה, בואו ניסע. אני הייתי עם הרכב שלי, התחלנו לשמוע גאנשוט. But you hadn't seen... לא ראיתי, לא ראיתי. טעם, שומעים את הערבית, הם צועקים בערבית. ואז ראיתי גם שוטרים שיורים, וחבר שלי, כאילו, יוחאי, אומר, יש פה שוטרים כאילו שיורים, אז אם יש פה שוטרים, אז זה לא טוב. זאת אומרת, אם הם יורים, אז כנראה שהמחבלים ממש פה, הם לא יורים סתם. ואז יוחאי מבין שכל המכוניות זה לא פקק, זה מכוניות שנמתשו. העיריות היה ממש, כאילו ממש חזק, כבר התחיל לפגוע במכוניות. ואנחנו רואים, ויש עוד אנשים, עוד חבר'ה, ואנחנו כולנו רצים, ומתחבים מתחת למכוניות, וזוחלים, ומתחבים מאחורי הגלגל, ואת רצה ממכונית למכונית, ואת כאילו מתפלאת שלא יפגע בך כדור, יעני, יש שומעת הכדורים, כאילו. לרכב והתחלנו לנסוע. הצלחנו לנסוע בערך 200 מטר, וטנדר של מחבלים הגיע מלפנינו ופשוט ירה על כל הרכב שלנו, השמשות התנפצו. Was anything going through your mind? אלוהים, זה לא אמיתי, ברור לנו באמת, די, די, זה... התחלנו לרוץ והגענו לחפ"ק, חפ"ק משטרתי. היו איתנו שני מאבטחים ושוטרת בתוך החפ"ק, ובאיזשהו שלב המחבלים התחילו להגיע לכיווננו, והיה מין חלון קטן כזה שהשוטרת תמיד הסתכלה. בשעה 8:45 השוטרת ראתה את המחבלים מתקדמים לכיווננו, 30 מחבלים שהגיעו ברגל. והיא פשוט אמרה, מי שרוצה להישאר בחיים, שיצא מכאן ויתחיל לרוץ. So whoever wants to save their life needs to run away from here. כן, על הבטן, והייתי ככה, ושמתי עליי את ה... ומהר מאוד הם באו. ואז שמעתי אותם אומרים באנגלית, get up, get up, get up, you, you, you. ואז שמעתי בום. שמעתי, הרגשתי. בום, בראש שלי. הרגשתי את הראש שלי עולה ונופל על הרצפה. So they hit you with the butt of the gun? כן, כן, בראש מפה. גם הראש שלי נפתח, כאילו, this, my, עשיתי ניתוח. Did you pass out when they hit you? לא, אני הייתי בהכרה, עדיין. אחרי שהוא עשה את זה, אני מרגישה מישהו שם עליי חבלים ברגליים. כן, מישהו קודם כל מאשר לי את הרגליים. שם עליי חבלים, אני הרגשתי את הידיים שלו לפחות חודש, איכשהו תפס לי את הידיים ככה. נשאר לי את הרגליים, שם עליי חבלים, ואז הם התחילו לדבר ביניהם בערבית. כשאני החלטתי לברוח, הייתי עם החבר, פשוט הסתכלנו, זו הייתה החלטה של שנייה. הסתכלנו אחד על השני והחלטנו שאנחנו רצים משם. לא הסתכלנו לאחור. אבל בדיעבד אני יודעת שאני הבחורה היחידה כמעט שניצלה מהחפ"ק הזה. רוב האנשים שהיו איתי שם כולם מתו, נרצחו.
לעצור את הנשימה. לא יודעת איך, אני לא באמת הבנתי את הסיטואציה. עצרתי את הנשימה שלי, הוא בא, מרים לי את הפנים, מן הסתם מסתכל עליי, משחרר, והם פשוט הלכו. ואז אני מרגישה את, אני מרגישה את החבלים שלי, מהרגליים שלי. אני בטוחה... They picked you up out of there. אני בטוחה, חוץ מזה שזה אלוהים, כן, יש פה שמירה פרטית, חוץ מזה, אני בטוחה שהם חשבו שאני מתה. במיליון אחוז, במיליון אחוז. אני הייתי עם חולצה לבנה, כל היד שלי התפוצצה, כל זה יצא, כל החלק הזה, כל החלק הזה של האצבע יצא. כל הגב שלי היה דם. עכשיו, גם הראש שלי נפתח, ככה דבר. כל זה היה פתוח, כל הגב שלי היה דם. כשאני קמתי, אחרי שהם הלכו, אני באתי הכרה. הייתי נורא בסטרס ובחרדה, וכבר לא הצלחתי לרוץ. הרגליים שלי ממש רעדו. אז אמרתי לחבר שאיתי שפשוט ימשיך לרוץ וישאיר אותי בשטח, כי אני פשוט לא מצליחה, והמחבלים מאחורינו. והוא אמר שהוא לא משאיר אותי בשטח, ובדיוק עבר איזשהו רכב של מישהו מהמסיבה שאמר לכולם לעלות, כמה שיותר אנשים, וממש רציתי לעלות, אבל לא היה לי מקום. אז פשוט תפסתי מבחוץ, מהחלון, את הרכב, והרמתי רגליים, כדי שבזמן שהרכב נוסע הוא ייקח אותי איתו. אחרי שעתיים בערך, אני מתעוררת והיה שקט, וקראתי בשם שלי דניאל דניאל. היא לא ענתה לי, הרמתי את הראש, ראיתי שהיא לא בחיים, והבנתי מהר מאוד שהיא לא בחיים, ואז הסתכלתי לצד השני וראיתי שיוחאי גם ירו בו, וגם הוא לא בחיים, ירו בה עם מטווח אפס, לא היה ספק שהם לא בחיים. אני עוצרת את הנשימה שוב, מתה מפחד. תוך דקה של נסיעה, טנדרים של מחבלים שפשוט חיכו שמישהו ייסע על הכביש הזה, התחילו לראות לנו על הרכב, וברגע הזה אנחנו מחליטים לצאת מהרכב ולהתחיל לרוץ בחזרה לשטח. ומרחוק אני רואה טנק של צה"ל. והחלטתי שאני רץ על הטנק הזה, גם אם אני אמות בדרך, אני פשוט מנסה להציל את החיים שלי. הגעתי לטנק והבנתי ששתי חיילים שהיו בטנק נחטפו וחייל אחד בפנים שרוף. והבן אדם בודק עליי, מחפש עליי, לי פאוט, שופך, מחפש משהו. היא חיפשה טלפון. ואז חוזר עוד פעם לאותה תנוחה. בקיצור, באיזשהו שלב אני מבינה שמחבל כנראה זה לא, שזה מישהו שמתחבא. אני מרימה את הראש, אני רואה איזה בחורה צעירה בת 21, 22, נבהלה ברמות שראתה שאני חיה. ממש. היא הייתה בטוחה במיליון אחוז שאני מתה. היו איתנו עוד שוטרים שהגיעו לטנק, וכמה חיילים שניסו פשוט להגן עלינו. כולם שכבו מתחת לטנק. אז האדרנלין שלי היה כל כך גבוה שלא ידעתי שירו בי, כי הייתה לידי בחורה שראיתי שירו בה, ירו בנו ביחד כנראה, וחשבתי שפשוט כל הדם שלה עף עליי. כל השיחים רצחו את כולם, ואז הם שרפו את זה וחיכו על הכביש, ומחכים בשביל שאנשים שהצליחו להתחבא, או כמוני שרק נפצעו, יצאו בשביל לרצוח את כולם. לא יודעת מה הסיבה שלהם. אז שרפו את הכל, וחיכיתי עד שהאיש התקרבה. כי מה אני אעשה? What happened when they started burning the bushes and you were there still pretending to be dead? אחרי שזה ממש התקרב אליי, הבחורה שהייתה איתי אמרה לי בואי נעבור לצד השני, איפה שכבר נשרף. ואני נורא פחדתי, אמרתי לה אין מצב. ואני זוכרת שקמתי ככה עם היד, שהחזקתי אותה. היא כמעט נפלה, כאילו, באמת, פחדתי שהיא תיפול לי. והיא אמרה לי שיש שם מחבלים, אני ידענו שיש מחבלים על הכביש, שומעים את היריות, זה, את יודעת שיש מחבלים על הכביש, אבל כאילו... יש אש, אז כאילו, מה... מה עושים? אני אמרתי, אני מעדיפה לקבל כדור, אז אין מה לעשות. השם איתי, פשוט רצתי כמו משוגעת לכביש. היינו שם מתחת לטנק בערך 7-8 שעות. זה היה פשוט מלחמה. נכנסו לרסיסים של RPG לכל הגוף, ירו עלינו RPG.
על הטנק. הם זרקו עלינו רימון, רימון אלם, אני איבדתי את השמיעה שלי. וזה פשוט היה לחכות למוות. ידענו כולנו שאנחנו הולכים למות, פשוט לא ידענו באיזה דרך ומתי. אז בהתחלה דיברתי כמובן עם המשפחה שלי. שלחתי להם הודעות, שלחתי להם סרטונים. ובעיקר התחננתי שיצילו אותי. ופתחתי רכב הראשון שנתקלתי בו, למזלי גם היה פתוח, ונכנסתי לחלק האחורי של הנהג. איפה שהנהג, מאחורה, ישבתי למטה ברצפה, קיפלתי את עצמי כמו כדור הכי קטן שאני יכולה, היה שם שמיכה, חיסיתי את עצמי ואני ככה, ואני כולי פצועה של החיים, כן. מישהו פותח את הדלת, מלאך שקוראים לו איתי. אני מסתכלת, אני קולטת אותו עם הבחורה שהייתה איתי גם, בשיחים. הוא הציל אותה ואותי. בערך בשעה 3 בצהריים הגיע רכב אחד ממוגן של צה"ל. והמזל שלי שהייתי פצועה, כי הוא חילץ רק את הפצועים, אז יצאתי בנגלות הראשונות. קשה לי לבוא לפה ולראות במקום בני אדם עצים. אבל נראה לי שזאת הדוגמה הכי טובה, כמו שהטבע יודע מהשבר הכל כך נורא הזה, להמשיך לצמוח ולגדול. אנחנו רואים פה פרחים, החיים חזקים מהכל. לא יודעת, אני אמרתי, אלוהים, נראה לי יש לי משימה בעולם הזה. I have a mission in this world. לעשות אותו טוב יותר. אני חושבת שעוד מתקופת השואה עדיין יש אנשים שמכחישים את השואה. אבל הפעם, אני חושבת שאין מקום להכחשה, כי הם הגיעו עם נשק, עם אקדחים ורובים ו-RPG, והנשק היחידי שהיה לי זה הטלפון. ועם הטלפון אני הצלחתי לצלם. אני חושבת שזה המקום שלנו לעמוד ולספר ולהראות לעולם את האמת. אמרתי להם, אני ראיתי הרבה סרטים בחיים שלי. בחיים שלי, מלא סרטים. באמת. סרט כזה לא ראיתי, סרט מלחמה כזה לא ראיתי בחיים.